נחושת, העיניים פתוחות, אוזניים שומעות, מזימות ברחובות, כחלים לוחשות, גשם שוטף, עסק רופף, גג דולף את התסכול במסכה עוטף, הלב שורף, צרות נופלות על הראש, ידיים לא תופסות אותן, להבות חמות צריך לחבות אותן, ביי, בום ביי ביי, איך הכל נוחל עליי, דתות סגורות מאחוריי ומלפניי ומצדדיי, אלוהי, הלוואי תרד אליי, רודפים אותי בחיי, אוהי מיוחדים, רוצים להשמידיי, אנחנו מנהיגים ומחמשים את השונאים, די, כוונות טובות, אבל היום אני בין כוונות של תותחים, עשים את הקרב, על הרצפה לשכב, טלוויזיה רק שטויות, מרגישים אליו, פוליטיקאים עוד רבים בין ימין ושמאל, ומשואל, ביחד לשרוד לחוד מכל וזה הכל. יחד לשרוד, לחוד מכל, יחד לשרוד, לחוד מכל. רחומות הזר, מרידים עול הקרב, לא מוותר היום, לא מוותר הפעם, עם מגן דוד, היומי האחרון, שוב פעם, אל תיתן למרח על החלון, לא חלום להצביע לדגל, לעמוד ההמנון ולחשוב שלש זית מייצג את השלום, מצטער, הוא לא גר פה יותר, הוא נחטף, הוא נרצח, היה שלום חבר. הלו. תאמר? מה שלומך? הנה, נושמים. נושמים? כן. זה הרבה בימינו, לא? כן, יותר טוב, הכי טוב. הייתה תגובה בפורום על זה שנעצרתי. משהו כמו צבוע על זה שאני מולם, כאילו משחק אותה אני רוצה שלום, ופתאום מאחורי הגב אני תופס שלט שכתוב עליו תחי עזה והגרעין של המתאבדים. מה עם ההופעות בשארם? בינתיים אין. מה, אתה חושב לוותר על החלום הזה, כאילו לפלוש למדינות ערב, למזרח התיכון? העולם הערבי לא אוהב אותנו כל כך. למה? העולם הערבי מסתכל עלינו כישראלים, והישראל מסתכלת עלינו כפלסטינאים, ככה זה. אז איפה תמצא את עצמך בסוף? וואלה, תאמין, לא יודע, וואלה, לא יודע. אשכרה, אנחנו בוגדים, אנחנו זבל. אנחנו חיים בישראל. אני לא סתם אומר שהמצב שלנו יותר גרוע מכולם. ואני זה שלא ברח מהאדמות שלו, אני זה שנשאר פה. ואתה עוד קורא לי בוגד? חוץ מזה שהמצרים וכל אחד שלא ידברו איתי על בגידות, הם אלה שמוכרים אותנו כל הזמן. אז בעצם אתה בכלל לא אופטימי לגבי הנסיעה הבאה. לא. על גבולות ארץ ישראל מכל עבר עומדים צבאות ערב דרוכים לפלישה ומשחרים לטרף. הגליל המערבי, הרוח המזר, הנגב המנטש נחיסה, ושהציון נחוז לרבות. תבוא אליי אחרי זה שם, תבקש אותי. מי עלה עד עכשיו? אבל עוד מעט סבלי מנהל. איך אמרה שתסבלי מנהל בעצמי? עם האדמה שלי, לא שלי, כל מה שהיה שלי, אפילו המדינה שלי, סכנה שלי הפכה להיות שק חבטות ליציאות בינלאומיות שיקבעו לי אם להיות או לא להיות. לא מרימים את הראש, אוכלים מכות, עיניים עצומות צורח, כן ותן לחיות. זה לא העם שלי, יפי נפש הזיות, יפי נפש בתוך נפש, לא יכול להיות. אבל אנחנו כאן ואנחנו לא נלך מכאן, הציונות בדם היהודי שמכוון אסלאם, וגם נצרות ובודהיזם גם כן את כולם. הגרות שלי מסמל את הדם, תבין דם שופט דם, הוא שופט דם, והשדות שלו ודם שלו נשפך גם. חבל על הזמן לא קם, הוא לא יתעורר, אבל לא ישלים את הילדים לשאול יותר. מי אני? שאני מרדי אלוני, שורשי וביני תבואי, אני כאן ומכאן אתמם, אני לא נהפך אליי. מי אני? או שהמצב קצת לא רוצה תפושים חפים מפשע, והם באו לעשות פן, ואם כבר משהו פוליטי אז זה סבלימינל, כי קצת הכל כחול לבן עכשיו, שלו לא הזמינו אותי משתי סיבות אני חושב. הקהל לא בנוי לזה, או שבגלל שאין לי הרבה חומר בעברית. ולא תעשה יותר חומר בעברית? אני עושה. לאן אתה הולך בכלל? אתה כבר בלבלת אותי לגמרי, אמרת זהו, כי אני בעצמי מבולבל, אני לא יודע, אני לפעמים בא בקטע שרואה קטעים כאלה, סמק, אני רוצה שיבינו אותי, אז אני כותב בעברית. לא יודע, אני מבולבל. תאמיני לי, לא לפני שבוע כתבתי באנגלית. חזרת לאנגלית? לא יודע, אני בעצמי מבולבל. ערבית זה בתכלס, שירים בערבית מוכנים, הכל מוכן. למשל, שאתה רוצה לנסוע לירדן או מצרים, עושים לך וופס, צנזורה פתאום. זה יגיע להם מאירופה. זה ידוע, הם לקיקו כל הדברים, תביא להם חרה, כן? לא, תביא להם דבש ערבי מפה, הם לא ייקחו את זה. תביא להם חרה מאירופה, הם ייקחו את זה. אז אני אהיה חרה מאירופה, מה אני אגיד? ערב טוב, אביב. ערב טוב. ערב טוב, תאמר נפר. תאמר.
יום אחד, אביב, אתה יושב וגולש ברשת ונתקל בשיר שנקרא פושעים חפים מפשע. אז פתאום אתה מקבל, אתה שומע, אביב גפן, אליל הרוק הישראלי, פונה אליך. כנס לי בנעליים ותקלוט, איך רגליך נהיות עייפות מלחכות, שעות על גבי שעות במחסום, כשחייל משועמם מעביר עליך את הזמן. כנס לי בנעליים, לא מצליח מעלי יותר מדי צרות, את צעדיך קדימה הם חומקות. אתה חייב להתרחק טיפה מהמיקרופון, תאמר. שוב בהסגר, אני מרגיש בדד. איך? שוב בהסגר. שוב בהסגר, אני מרגיש בדד? כן. מה זה הסגר, כאילו? הסוגר שלכם. הסוגר, הסגר. סגר, אנחנו אין לנו סגר פה. לך לא, אני יודע, אבל אתה כנסה שירות לעם שלהם. כנס לי בנעליים ותקלוט, איך רגליך נהיות עייפות מלחכות, שעות על גבי שעות במחסום, כשחייל משועמם מעביר עליך את הזמן. אוקיי, תן לי לשמוע את זה עכשיו. אני חי למקום, זה לא יהיה? לא, אמרנו לך שנחליף את המילים. אוקיי, בסדר. אתה יכול במקום חייל אדם, ככה נרוויח חשמל בגלי צה"ל? איך? במקום חייל אדם, שיהיה אדם. זה יותר נכון חייל, אבל אם זה יהיה חייל, לשכוח בגלי צה"ל. אתה יודע שזה משנה ממש את כל העניין. מבינים שזה חייל, אבל אם אתה אומר אדם, יהיה לנו יותר קל להיכנס לגלי צה"ל. איך שאתה רוצה, אם אתה רוצה בחייל, אז יהיה חייל. אני רוצה חייל. אני רוצה להיות חייל. האם אתה מבין גם את הצד שלנו, או שאתה רק מבין את הטרור הפלסטיני? את האמת, לא. אף פעם לא הבנתי את הצד שלכם, את האמת. אתה מבין את הטרור הפלסטיני? אני יכול להבין את זה שמתפוצץ עכשיו, זה שהתפוצץ עכשיו, אני יכול להבין אותו ב100%, כן. אני לא. יש הבדל בין להצדיק לבין להבין. אני לא. אנחנו נעשה הפסקה קצרה של פרסומות ונחזור, אביב והשיר מיד. ארץ הנפש יהודיה, כאילו לא היה ולא נברא. איפה השלום? אין שלום, כשאין שלום יש מחסום לכל חלום. מקופח אך לא אברח לשום מקום, אביא יום יום את האמת לאמיתה דרך המיקרופון. לפני שאתה קולט אותי, לפני שאתה שופט אותי. ראיתי את הקליפ. יפה, שתיהם נשפטים בתור בוגדים, השב"כ. קליפ נורא פרו-פלסטיני, בטירוף יענו. אני חושב שאפילו אביב גפן יותר קיצוני ממנו בקליפ הזה. אבל, אתה יודע, זה רק פרובוקציה, זה הכל. כל הכבוד, לעשות שיר עם תאמר, שאביב גפן, מעצבן אותי פי 10 מתאמר, שאביב גפן לובש מדי צה"ל, יא מאפן, אתה לא היית בצה"ל, כאילו אם אתה כבר לובש מדים, אתה לובש אותם בווידאו, ועוזר לערבי המסכן הפצוע ומעלה אותו לאוטו. קח את הבגדים ותעוף מפה, את טמבל. השיר שלנו, אביב באמת קידם את זה? אביב באמת הביא את זה למודעות של הציבור הישראלי יותר מאשר מה שאנחנו הצלחנו לעשות? למה? כי זה אביב גפן. חלאס אינדיאנים, לא מוות לערבים, חיים ליהודים. אל יקבל את מה שאני מחליט, נקודה. הוא יקבל את מה שאני מחליט, ואם הוא לא יקבל את זה, הוא יכול ללכת הביתה. הוא לא מתעייף מזה לפעמים? מתעייף מאוד, אני נורא עייף, אני רוצה לישון. מר סבלימינל שאומר שאנחנו לא מתביישים עם הפלסטינים, קובי, לפחות בהופעות שלנו, אני אגיד לך את זה גם בפנים, תזכירי לי, לפחות בהופעות שלנו לא אומרים מטבחל יהוד, לפחות. זה אומר מה המסרים שלנו אומרים ומה המסרים הגזענים שלך אומרים, זה אומר הרבה. יש שמעת שעומד להיות מלחמה? מה? עומדת? הם לא שמו לב שאנחנו כבר שנתיים במלחמה, אחי. מה היה עד עכשיו? כנראה שהם התבלבלו קצת. חבר'ה, מלחמה לא מלחמה, ביצים שלי. אף אחד לא יזיז אותנו מהמדינה הזאת, כי פה זה שייך לנו, ושכולם יפצו לנו. נכון או לא? אדוני!